פרסמתי לא מזמן בערוץ יוטיוב שלנו שתי הדרכות, אחד על GPTs והשני על Projects. אחרי שפרסמתי את הסרטון על Projects, הרבה אנשים באו ושאלו אותי, אז מה ההבדל בעצם בין Projects לבין GPTs? ואני אסביר למה הבלבול ומה ההבדלים ביניהם גם. הבלבול הוא כי הרבה פעמים בצ'אט GPT, או בכל מודל שפה אחר שמדברים איתו, אנחנו צריכים להגדיר בצ'אט נקי בהתחלה, מה הרקע שממנו אנחנו מגיעים, להזכיר לו על איזה חברה אנחנו מדברים, או על איזה רקע אנחנו מדברים, ואז להתחיל לשאול את השאלות ולהתחיל לדבר ביחד איתו על מה שאנחנו רוצים. בפרוג'קטס וגם ב-GPTs, שזה כביכול הסוכנים הקטנים שיש ב-ChatGPT, אנחנו לא צריכים לתת את הרקע הזה, בגלל שמראש אנחנו מכניסים את הרקע בדמות או קבצים, או ב-GPTs זה הנחיות, או בהתכתבות, אז זה התכתבויות שעשינו מראש. עכשיו, מה ההבדל בין השניים? קודם כל, אם רגע מדברים על פרוג'קטס, אז בפרוג'קטס המידע, הרקע בעצם שנבנה, שעל בסיסו אנחנו מתכתבים עוד ועוד ועוד, הוא גם על בסיס הקבצים שאנחנו שמים, וגם על בסיס ההתכתבויות שאנחנו כל הזמן עושים איתו. כל פעם אנחנו עושים התכתבות חדשה, שעם הזמן מעמיקה את הרקע שלו להתכתבות הבאה, או להתכתבות הבאה. ב-GPT לעומת זאת, הרקע הוא נשאר קבוע. אמנם כן אנחנו לא צריכים לתת עוד פעם את הרקע, אבל הוא נשאר קבוע באמצעות ההנחיות שלנו ובאמצעות הקבצים שאליו אנחנו מוסיפים. אממה ב-GPT אנחנו צריכים כל פעם לשפצר את ההנחיות בשביל שהן יהיו מעודכנות לרקע העדכני. עכשיו, אם רגע משווים באספקט אחר בין GPTs לבין ה-Projects, אז GPTs יכולים להיות בעצם משהו מאוד ספציפי כחלק ממערך של סוכנים, שבסוף מביאים אותנו לכדי פעולה אחת מורכבת, לעומת Projects, שבפרוג'קטס זה פשוט תחום שאנחנו רוצים שתמיד יהיה את הרקע שמאחוריו, וכל פעם, כמו שאמרתי בהתחלה, אנחנו יכולים להוסיף עוד צ'אט ועוד צ'אט ועוד צ'אט, שבאמצעותם אנחנו מעמיקים את הרקע, וההתכתבות הבאה תהיה בעצם הרבה יותר, עם רקע הרבה יותר עמוק. אני מקווה שהצלחתי להסביר את ההבדל. אם לא, אתם יכולים לכתוב לי למטה בתגובות מה לא הבנתם ואני יכול להגיב לכם, ואם יהיה הרבה דברים שלא הבנתם, אני יכול בהמשך לעשות סרטון נוסף בנוגע להבדלים ביניהם.